שלום לכולם. דיברנו על שיטות וגישות לאיסוף נתונים, היום נדבר על גישה שונה, על המחקר האיכותני. אז המחקר האיכותני מביא את הפרשנות של האדם, הוא שם את האדם במרכז. זו באמת גישה שהיא עם אנשים, נותנת לאנשים את הבמה. זאת גם הזדמנות לתת במה הרבה פעמים לאוכלוסיות שהן מודרות יותר, שפחות ניתן לשמוע את קולן. המשמעות של הגישה הזאת באמת זה לתת זה שאנשים יביאו את הפרשנות, את החוויה שלהם מאירוע החיים שאנחנו רוצים לחקור. אז העומק והמשמעות של החוויה זה מה שבעיקר חשוב לנו, זה מחקר עם אנשים ולא על אנשים. למה אנחנו רוצים לחקור בכלל איכותני, באיזה מקרים מתאים לחקור איכותני? זאת שאלה מעניינת. אז קודם כל אנחנו רוצים במקרים שיש לנו מעט ידע עליהם, לדוגמה, אם אנחנו רוצים לחקור חוויה של נשים אתיופיות שעברו אונס, יש לנו מעט מאוד ידע בתחום הזה, מעט מאוד ספרות, אנחנו לא יכולים בנושא כזה לתת שאלונים לנשים, קשה מאוד להגיע לנשים כאלה, אז אנחנו נבחר מדגם קטן ואנחנו נשוחח איתם, ואז אנחנו נוכל להבין באמת מה החוויה שלהם, איזה עומק יש לחוויה הזאת. בנוסף יש לנו מקרים שיש עומק מאוד רגשי ומאוד רגיש לנושאים, גם כמו בדוגמה הקודמת וגם כמו בנושאים של לדוגמה אובדנות, נושא שקשה מאוד בתצפית או בדיווח עצמי לשאול עליו. לפעמים אנחנו רוצים באמת ללמוד על תהליכים שהם עדיין לא ידועים, שהם בבחינת איזושהי קופסה שחורה בשבילנו, אז אנחנו ככה רוצים, כמו איזה מחקר גישוש ממש ראשוני, להבין מתוך החיים של האנשים. לפעמים חוקרים מתחילים מחקר כמותני, מגיעים לאיזשהו מבוי סתום, לא מצליחים לאושש השערות, לא מצליחים להבין למה המודל שלהם לא מצליח, ואז בשביל להבין יותר על החוויה, הם מעבים אותה באמצעות מחקר איכותני, זה נקרא Mixed Methods, זאת אומרת עושים בעצם גם וגם, גם את המחקר האפידמיולוגי שאנחנו מכירים, הכמותני, וגם את המחקר האיכותני כדי לתת את העומק שיסביר, כן, להצליב ולבחון את הנתונים ביחד. לפעמים אנחנו רוצים לבחון אוכלוסיות שבאמת הקול שלהם פחות נשמע בחברה, לדוגמה קבוצות של חרדים, שאנחנו פחות אולי יודעים מה באמת קורה שם, אנשים שהם מיעוטים או קבוצות כאלה, וכמו שאמרנו מחקרים שהם גישוש ראשוניים. מה התפקיד של החוקר במקרים כאלה, במחקרים כאלה? אז החוקר כאן יותר מתעניין בתהליך ופחות מתעניין בתוצאה הסופית עצמה. הוא יותר רוצה לדעת, להבין את החוויה, הוא יותר מתעניין בעומק מאשר בכמות שתצא לו בסוף. אז הוא חוקר את התופעה בעצם במקום הטבעי שלה, הוא מנסה לראות את המשמעות שאנשים נותנים, את המונחים שאנשים משתמשים בהם בשביל להבין את החוויה. אין ציפייה שהחוקר יהיה ניטרלי או יהיה מחוץ לחוויה, כי זה בלתי אפשרי כמובן, לכולנו יש עמדות ודעות כלפי רעיונות שונים. מה שהחוקר עושה זה ברקטינג, כן, הוא ממצב את עצמו. זאת אומרת, לפני החוקר צריך לעשות איזשהו תהליך, לפני שהוא חוקר את הנושא, אם לדוגמה החוקר הולך לחקור עוני, אז הוא צריך עם עצמו לעשות איזשהו תהליך, או החוקרים ביחד, לבדוק מה עוני עושה לי. האם זה מגעיל אותי, האם זה דוחה אותי, האם יש לי המון אמפתיה, רחמים, מה יש לי כלפי התופעה הזאת. כי כדי להיות מודע לתחושות האלה לפני שהוא מגיע אל המחקר עצמו. אז המיצוב העצמי הזה, וגם אחר כך עושים את זה, המיצוב העצמי הזה זה תהליך מאוד חשוב של החוקר. איך נראה מערך המחקר? בעצם מערך המחקר מאוד דומה למערך המחקר שאנחנו מכירים, עוד מעט נראה איזה שלב חסר פה. יש לנו בעצם מטרת מחקר שאנחנו מנסחים, יש לנו שאלות
של מחקר, יש לנו את המשתתפים, אנחנו אוספים מנתחים אותם ואנחנו בודקים את התוקף והמהימנות. מה שבעצם חסר לנו זה השלב של השערות המחקר. אין לנו השערות מחקר. יכולות להיות לנו שאלות מחקר, אבל אין לנו השערות, כי אנחנו לא משערים. חוקר בא בשביל ללמוד על החוויה, הוא לא משער שיש קשרים, שקבוצה כזאת היא יותר מקבוצה אחרת, שהטיפול הזה הוא יותר מטיפול אחר, אלא הוא בא הרבה יותר פתוח. השאלות צריכות להיות נגזרות מתוך המסגרת התיאורטית שהחוקר קרא ובחן, אבל הן הרבה יותר פתוחות, הרבה יותר רחבות, הן מנוסחות גם אחרת מאשר המחקר הכמותני. הן מנחות את החוקר, אבל גם בהם יש סוג של גמישות. הן שאלות שהן יותר מיועדות להבנה של התופעה, להכרה שלה. לדוגמה, מה החוויה של נשים חולות סרטן זקנות? איזה משמעות הן מייחסות למחלה שלהן? איזה משמעות מייחסים בני המשפחה שלהם וכדומה. זאת אומרת, זה שאלות שהן מאוד מאוד פתוחות, מאוד מאוד כלליות שהחוקר בעצם מחזיק איתו. המשתתפים זה בעצם, יש לנו מדגמים מאוד קטנים. זה לא המדגמים הגדולים שאנחנו ראינו מקודם בתהליך איסוף הנתונים, אלא מדגמים קטנים. אנחנו מגיעים לפחות אנשים, אבל חוקרים אותם לעומק. המטרה שלנו זה להגיע לטווח, לקבוצה של אנשים, אבל לדגום אוכלוסייה שהיא תהיה נרחבת מבחינת גיל, מבחינה סוציו-אקונומית, כדי שבאמת אנחנו נוכל להבין כמה שיותר על התופעה. אם אני רוצה לחקור לדוגמה אובדנות, אז אני אחקור את זה בגילאים שונים, אצל אנשים ברמות השכלה שונות, אנשים שעובדים במקצועות מגוונים, כדי שאני אוכל באמת להבין כמה שיותר על התופעה, ולא אחקור כמה אנשים שכולם עובדים באותו מקום או גרים באותו מקום. אנחנו בדרך כלל גם לא קובעים מראש את מספר, אנחנו נותנים הערכה, אנחנו לא קובעים מראש את מספר המשתתפים, כי אנחנו בעצם מראיינים את האנשים עד שלב שנקרא רוויה תיאורטית. רוויה תיאורטית זה אומר שאנחנו בעצם מראיינים את האנשים עד שלב שבו לא עולות תמות חדשות. כשמראיינים, וזה דבר מאוד מעניין, מראיינים את האנשים, בהתחלה הכל מאוד מאוד חדש על התופעה, ויש שלב כזה שבעצם הרעיונות פחות או יותר מתחילים לחזור על עצמם, בגוון כזה או אחר. כשמגיעים לגוון הזה שבו הדברים חוזרים על עצמם, זה שלב של רוויה תיאורטית, ובו החוקר כבר הגיע כנראה לתמות המרכזיות שלו, ואין לו צורך לראיין אינסופית את המשתתפים. אז נותנים איזושהי מסגרת כללית, אבל היא בגדר של הערכה. איסוף הנתונים, אנחנו אוספים מהשדה, הרבה פעמים זה איסוף של נוחות, הרבה פעמים זה אנשים מסוימים שאנחנו פונים אליהם בהתאם לנושא, כן, אם אנחנו רוצים נשים שהן חולות סרטן שד, שעברו את המחלה, אנחנו מחלימות, נגיע אליהם, אנשים שעברו ניסיון אולי, או נגיע ספציפית לאנשים שאנחנו רוצים שעברו את החוויה. ההתערבות אבל היא התערבות מינימלית, או שאנחנו נגיע באמת לאנשים שבדיוק מתאימים לשאלה שלנו. יש לנו כמה כלים שמתאימים לנו בכדי לאסוף את הנתונים. אנחנו יכולים, כמו שאמרתי מקודם, לדוגמה, לראיין, ואז אנחנו מקליטים ואחר כך מתמלילים. אנחנו יכולים להשתמש בפנקסים או ביומנים לתעד את מה שקרה, לצלם, יש מחקרים שבעצם מראיינים ואז מצלמים בווידאו, ויש כל מיני גם מחשבים ותוכנות שהן עוזרות לעיבודים. בתוך המחקר האיכותני יש לנו גם סוגים של גוונים, יש לנו הבדלים, לא כל המחקר נראה אותו דבר, אז אנחנו ננסה ככה לעבור בין הסוגים השונים ולעמוד על ההבדלים. המחקר הראשון שנבחן זה המחקר הפנומנולוגי, שאולי גם השכיח ביותר. מחקר פנומנולוגי עוסק במהות החוויה האנושית. החוקרים שואפים להבין את החוויה הנחקרת באמצעות רעיונות עומק או ניתוח של יומנים אישיים.
לדוגמה, חוויית הזקנה בעיניהן של נשים מזדקנות עם פיגור שכלי. אז מטרת מחקר זה יתאר וינתח את התפיסות והמשמעויות של נשים מזדקנות עם פיגור שכלי קל, את תהליך הזדקנותן. שאלת המחקר, מהי חוויית הזדקנותן של נשים עם פיגור שכלי קל? מהן העדפותן, רצונותן ביחס להמשך חייהן בזקנה? אז אפשר לראות שהשאלות האלה הן באמת מאוד מאוד רחבות וחותרות להבנה של החוויה עבורן. עכשיו, מה שעשו החוקרים בעצם ראיינו אותם, ומתוך כל הרעיונות האלה הוציאו את הדברים שחזרו על עצמם. זה נקרא תמות. תמות זה הרעיונות שחוזרים. התמה הראשונה הייתה חשיבות העבודה וחוסר רצון לפרוש. כל החיים שלי אני רוצה לעבוד. כן, זה הציטוט. התמה החשובה והבולטת ביותר שעלתה מניתוח הרעיונות היא חשיבות העבודה בעיניהן של אנשים שראיינו ורצונן להתמיד וחוסר הרצון לפרוש לפנסיה. אוקיי, אז זה היה דבר אחד. תמה שנייה, שמתבגרים אז כבר לא כל כך יפים. הפחד להזדקן, כן? הרבה נשים דיווחו על חוו את תהליך הזקנה גם בהידרדרות הפיזית וגם בהפחתת פעילויות הפנאי או העבודה. אוקיי, ואפשר לראות כאן גם את שאר התמות. אז זה דוגמה למחקר פנומנולוגי. עכשיו דוגמה למחקר, נעבור לגוון אחר, למחקר נרטיבי. קודם כל נרטיב זה סיפור, ונרטיבים הם סיפורים, זה תיאורים של אנשים בעל פה או בכתב, ולכל אחד יש סיפור, ולאנשים יש סיפורים שונים גם על אותה חוויה. והמחקר הנרטיבי בעצם הוא מחקר שמנתח את הסיפורים, הוא מנסה לתפוס את הייחודיות שבסיפור האנושי. הוא לא רואה את הסיפור כסיפור רק פרטי אישי שלי, אלא הוא רואה את הסיפור כמשקף משהו ברמה הרבה יותר רחבה, יותר קבוצתית, יותר חברתית, היסטורית, ולצורך זה מנתחים או אוטוביוגרפיות, מכתבים, יומנים, וזה מאפשר בעצם לגלות את המורכבות שיש לאירועים של האנשים, להשפעות של האירועים על מהלך החיים שלהם. אפשר ללמוד על הנרטיבים, על הסמלים ועל מה שיש בחיים של הקבוצה, כן, של הפרטים, ועל ידי זה על החיים של הקבוצה, של החברה, גם ברמה ההיסטורית. וזה לא רק מנתח ברמה של התוכן האינפורמטיבי, אלא זה מנתח ממש ברמת השפה, הסגנון, המבנה, הצורה של הסיפור. אנחנו נראה דוגמה, סיפורי אונס בבית משפט, ניתוח נרטיבי של פסקי דין. אז זה מה שעשתה המחברת, היא ניתחה פסקי דין של בית המשפט העליון מהעשור האחרון, של המאה ה-20, שעניינם עבירת אינוס. המטרה הייתה לחלץ איזושהי הנחת מוצא מגדרית בתוך הטקסטים האלה. היא רצה לראות איך הטקסטים האלה מביעים משהו מבחינה מגדרית, מה המשמעות שלהם מבחינה מגדרית, והניתוח של הטקסט היה מאוד שיפוטי. מאיזה נקודה מתחיל, מבחינת הזמן מתחיל השופט את הסיפור, מנקודת מבטו של מי הוא מסופר, אילו שומת תואר מוקצים למי, וכמה מקום מוקדש לדוגמה לגרסת הנאשם וכמה מקום מוקדש לגרסת הנאשמת. והניתוח מאפשר לזרמים תת-קרקעיים בעצם ברמת כמה זמן מוקדש לרמת הקורבן והתוקפן בהנחת הסמוי של ההחלטה וההנחות הבלתי מוצרות שיש שם. עוד דוגמה זה יצירת משמעות בזיכרונות ילדות של ניצולי הגטו. זה מחקר שעסק בסיפורי חיים, ניתוח סיפורי חיים של ניצולי שואה שהיו בילדות שלהם לפחות שנה בגטו, ומה שהם ניסו שם בעצם במחקר הזה היו שתי מטרות: לבחון את האמצעים הייחודיים שהניצולים נקטו ליצירת הסיפור,
ולבחון איך הניצולים האלה בעצם תופסים את ההישרדות שלהם בזמן המלחמה, הם רואים את עצמם כקורבן של הנסיבות, רואים את עצמם מתמודדים, איך הם רואים את זה. הם לקחו 15 סיפורים כאלה, ראיינו אותם, וכמעט לא התערבו, זה היה רעיון מאוד מאוד פתוח, וככה התאפשר בעצם ליצור סיפור מאוד מאוד אותנטי שמשקף את העולם הסובייקטיבי שלהם. גוון נוסף של המחקר האיכותני זה חקר מקרה, זה בעצם חקירה שיטתית של ארגון או אינדיבידואל במטרה באמת להבין אותם לעומק. אנחנו רוצים להבין מה קורה, מה המהלך, משהו שבאמת אנחנו רוצים לרדת לפרטי פרטים של אותו אירוע. לדוגמה, נפילות בקרב זקנים, אז אנחנו רוצים להבין מה קרה קודם, מי היה שם, מי היה לצידם, מה הם עשו לאחר מכן. אנחנו יכולים לקחת איזשהו אירוע וממש לעומק לחקור אותו. זאת אומרת לקחת מקרה אחד ולבדוק אותו לעומק, או לקחת ארגון מסוים לבדוק לעומק. מחקר נוסף שיש לנו זה מחקר אתנוגרפי, זה מחקר שעוסק בפירוש, עוסק בתיאור ובפירוש של תרבויות. במקום לחקור בעצם אנשים, האתנוגרפיה לומדת מהאנשים. זה מתאים כשאנחנו רוצים ללמוד על מאפיינים של הקבוצה, אם יש לקבוצה הזאת איזושהי תרבות משותפת שאנחנו רוצים ללמוד ממנה. החוקר בעצם צופה בקבוצה, הוא לומד מהקבוצה, הוא לומד על המאפיינים שלה, הוא לומד על התרבויות שלה, על השפה שלה, על המהלך שלה, על הדינמיקה, על תהליכי השינוי שלה. החוקר יכול להיות או משתתף בתוך הקבוצה או צופה. יש תרבויות שהוא לא יכול להיות רק צופה, הוא חייב להיות משתתף. לדוגמה, חברה חרדית, הוא צריך להיות, הוא רוצה לבדוק כל מיני אינטראקציות ומהלכים, אז הוא לתקופה נכנס פנימה, משתייך, לובש את הבגדים, הולך, עושה את התפקידים שעושים בתוך החברה, בתוך התרבות, הסמלים של התרבות הזאת, ובתוך כדי הוא ממש, הוא חוקר את זה, את המאפיינים של התרבות, שיכול להיות שמהצד זה לא היה מתאפשר לו, כן, נגיד במאה שערים או מקומות כאלה, זה היה בלתי אפשרי. מקומות אחרים יכול להיות שתרבויות אחרות, יכול להיות שהוא מספיק להיות רק צופה מהצד ואין לו צורך להיות חלק מתוך הקבוצה. דוגמה, סודאיר ונקטש התפרסם כסוציולוג שבאמת רצה להיות ברחובות, ולאחר מסכת תלאות מורכבת הוא הצליח להתחבר למנהיג כנופיית קראק בשם JT ולתת תשובות לשאלות קשות שעניינו אותו, כמו אם סוחרי סמים מרוויחים כל כך הרבה, למה הם עדיין חיים עם אמא? התשובה לזה שהם לא מרוויחים כל כך הרבה כסף, ובמחקר ארוך שהוא כלל אין סוף תצפיות ורעיונות, הוא גילה בסיוע הרב של ראש הכנופיה שהצעירים האלה קיבלו מהממסד בעצם הם קיבלו את מה שהממסד לא נתן להם, כן, את ההשתייכות, את המשמעות, את הנאמנות, שזה מה שהם היו זקוקים לו. אבל כאן זה גם דוגמה לחוקר שהוא היה צריך להשתתף. זה מחקר אתנוגרפי שהוא היה חייב להיות משתתף, הוא לא יכל לצפות מהצד על הכנופיה ולראיין אותם, זה לא היה מתאפשר לו. עוד מחקר שמראה איך מוסד הקליטה של עולי אתיופיה, במקום לתת להם כלים להשתלבות פרואקטיבית, רק מנציח את התלות שלהם. אז זה מחקר שהחוקר יכול להיות באמת מהצד, הוא לא צריך להיות גם חלק מהקבוצה. סוגים של איסוף נתונים, יש לנו כמה סוגים, יש לנו את הקבוצות מיקוד, תצפית משתתפת, שככה הזכרנו אותה גם עכשיו, רעיון עומק וניתוח של חומר כתוב. אז קודם כל תצפיות באמת זה רישום שיטתי של אירועים, של התנהגויות, של פרטים בסביבה המוגדרת. החוקר קובע מראש מה הוא רוצה לבדוק, הוא מכין דף צפייה מתוקנן, או שבתצפית לא מובנית, החוקר מחליט שהוא ככה מגיע והוא רוצה לבדוק את ההתנהגות בזמן אמת ולבדוק איזה חומרים
מגיעים אליו. היתרון הוא שבאמת אנחנו מתארים איזושהי התנהגות בסביבה יומיומית, בסביבה מאוד טבעית, והחסרונות הם שאנחנו לא יכולים להסביר למה דברים קורים, אין סיבתיות, זה דורש הרבה מאוד זמן, זה נתון לפרשנות כשאנחנו רואים תצפית, לא בטוח שאנחנו יכולים להבין למה האנשים מתנהגים ככה, ויכול להיות שכמה חוקרים יפרשו את אותו דבר באופן אחר. מאוד חשוב בעת התצפית להקשיב, להתבונן, להיות באמת פתוח למה שהמשתתפים מביאים ולדרך שבה הם מפרשים את העולם שלהם. שזה בעצם מה שאנחנו מנסים להביא במחקר האיכותני, לראות איך אנשים מפרשים את העולם שלהם. הדרך השנייה זה רעיונות עומק, שככה גם הזכרנו באיסוף הנתונים, שאנחנו רוצים להבין על תופעה מסוימת מכמה פרספקטיבות. אנחנו מבקשים מהנבדקים להיזכר, לשתף אותנו בחוויות האישיות שלהם, בפרשנות אנחנו רוצים להבין להתקרב לפרשנות שלהם על החוויה. יש לנו איזושהי אינטראקציה אישית קרובה ככה עם המשתתפים, ואנחנו משיגים איזושהי אינפורמציה מעמיקה על העולם הפנימי שלהם, על החוויות שלהם, על הידע שלהם ועל פרספקטיבת ההתייחסות שלהם. השלב הראשון שאנחנו לא מגיעים ככה סתם ומתחילים לראיין, קודם כל אנחנו בונים מדריך ראיון. מדריך ראיון מורכב מעולמות תוכן על סמך הספרות המדעית. אנחנו קודם כל קוראים ספרות, אנחנו בודקים מה הנושאים המרכזיים שאנחנו רוצים לחסות בעצם בתוך הרעיון. לא בטוח שנחסה את הכל, שנספיק את הכל, אבל אנחנו צריכים להגיע עם איזשהו מניואל כזה לתוך המפגש. האם לדוגמה ברעיונות שעשיתי עם חולות סרטן שד, אז השלב הזה שבישרו להם, איך הגילוי, השלב שבישרו להם, ההתמודדות עם הטיפולים הכימותרפיים, הנושא של גורמי תמיכה, אוקיי, אז כל אחד מהנושאים האלה, ההתמודדות הרגשית, כל אחד מהנושאים האלה זה ככה פחות או יותר עולמות תוכן, יש עוד הרבה, ועל כל עולם תוכן אנחנו כותבים שאלות שאנחנו עוד מעט נראה סוגים של שאלות, ולפחות על חלק מהדברים אנחנו מנסים לעבור במהלך הרעיון. השאלות צריכות להיות כמה שיותר פתוחות, שמאפשרות סובייקטיביות, ספונטניות. אפשר לחלק את השאלות ברעיון לכמה שאלות, משאלות מאוד תיאוריות, פתוחות, ספרי לי על, מה קרה במפגש שלך עם, או תפרטי לי על, תתני לי דוגמה על, במקרה הזה שקרה, כן, זאת אומרת, משהו שיותר מתאר את החוויה. שאלות של משמעות, שאנחנו רוצים לחפור קצת יותר על משמעות, שאנשים הרגישו את הפרשנות שהם נתנו אל החוויה, משהו שמדבר יותר על תהליכים. שאלות של השוואה, או איך אתה לעומת מישהו אחר, כן, ככה דברים שהם יותר השוואתיים, או איך את מתמודדת עכשיו לעומת בגיל כזה, דברים שמשווים בין אנשים, בין תקופות. שאלות השלמה, כמובן כל הזמן אנחנו מנסים להשלים, שאנשים יבהירו כמה שיותר, יתנו לנו כמה שיותר פרטים, ושאלות שמעוררות ככה גם בין סתירות. מרבית האנשים מדברים ככה ואתה מספר לי ככה, איך אתה מסביר את זה, זה לא לגמרי ברור, דברים שאנחנו ככה מנסים קצת ליצור איזושהי קצת פרובוקציה. אני אתן דוגמה מתוך מחקר שעסק בתפיסת המשמעות, תפיסת משמעות החיים בקרב סבים שאיבדו את חייהם. אז ככה כמה שאלות. ספר לי על הקשר בינך ובין הנכד לפני שנהרג, זו שאלה פתוחה, תיאורית. ספר לי על המשמעות של הקשר בינך ובין הנכד לפני שנהרג, כן, אז קצת משמעות. ספר לי באיזה אופן הקשר שלך עם הנכד היה שונה מהקשר שלך עם ילדיך, אז כבר זה שאלות של השוואה. איך אתה מבין כיום את חייך בעקבות מות הנכד שלך, כן, כבר שאלות מעוררות. איך אתה משווה את החיים שלך לפני ואחרי מות הנכד, תוכל לתאר לי את השינויים בסדרי העדיפויות שלך בחיים לאחר המוות וכדומה. כל הרעיונות מוקלטים ואחר כך מתומללים, ואז אנחנו עושים מה שנקרא ניתוחי תוכן.
סוג נוסף של מחקר של גוון הוא קבוצות מיקוד. קבוצות מיקוד זה קבוצות קטנות שאנחנו בעצם רוצים לבדוק איזושהי אינטראקציה קבוצתית מונחית סביב נושא מסוים. זה יכול להיות רעיון מובנה למחצה, פתוח, תלוי מה הנושא. המטרה שלנו זה לקבל קשת של גישות, תפיסות, רעיונות על איזשהו נושא שאנחנו רוצים לבחון, לעורר דיון בין האנשים ולראות מה העמדות שלהם, חשיבות שלהם, התפיסות שלהם בנושא. המטרה שלנו שזה יהיה ניהול פורה וממוקד בנושא הזה. היתרון שבאמת זה מעורר הרבה מאוד אינטראקציה, אנחנו יכולים להשוות בין כמה קבוצות דיון, אנחנו יכולים להגיע לפעמים להכללות, תלוי אם אצלנו קבוצת מיקוד באמת טובה. החסרונות זה שזה מספר מאוד מוגבל של משתתפים, ואיכות הנתונים תלויה הרבה פעמים בכישורי ההנחיה של המנחה, באישיות שלו, יש פה גם הרבה מאוד הטיות. כשאנחנו מנתחים חומר כתוב, אז זה באמת כלי שהוא לא מתערב למדידה. אנחנו רואים עכשיו אפשרויות שאנחנו יכולים למדוד, כן, מרעיון, תצפיות, וחומר כתוב זה עוד אפשרות. אז יש לנו כל מיני, מפרוטוקולים, יומנים, דוחות, הקלטות וידאו, תוכניות, פריטים. זה כלי שיש לו הרבה מאוד שימושים במחקר האיכותני, שכמו שאמרתי אנחנו אחר כך מתמללים ועושים ניתוח תוכן. בדוגמה שנתתי מקודם על המחקר של תפיסת משמעות החיים בקרב סבים שאיבדו את הנכדים, אז לדוגמה בניתוח תוכן שמה, התמה הראשונה הייתה הדרתו של הסב מהאבל המשפחתי לעומת התרחקות מודעת. תמיד אני בצד, לא הייתי עומדת בזה, אז אחת המשתתפות מסבירה את הפער שבין האופן שבו היא תופסת האבל על הנכד, לעומת האופן שבו הסביבה תופסת מקומה, לבין הלגיטימציה שהיא ניתנת לאבל על הנכד. אתם רואים יש פה גם ציטוט, ככה מביאים את זה במחקרים איכותניים. הלגיטימציה היא של האמא, גם לשבעה, כולם הגיעו מתוך אהבה לירון או לאמא שלו או לאחיות שלו, והם אלו שנתנו את הלגיטימציה. אותי אף אחד לא הכיר, אז אין מי שייתן לי לגיטימציה. Okay, זה כנראה איזושהי תמה שחזרה בין הרעיונות, ולכן היא מובאת. Okay, זה מה שנקרא ניתוח תוכן, זה משהו שחזר על עצמו. אגב, כל השמות במחקרים שמביאים אותם הם בדויים, ויש כאן תמות נוספות, לדוגמה הייחודיות והקושי במוות של הנכד, כן, אי אפשר לקבור נכד, פשוט אי אפשר, כן, אז שוב, כנראה זה משהו שחזר על עצמו, על הקושי הזה. אנשים גם מביאים תחשבו שוב זה סבים, אז הם מביאים את האירועי העבר שלהם. אז יש לנו כמה הבדלים שאנחנו ככה נתרכז עליהם במעבר חד בין המחקר הכמותני, המחקר שאנחנו מכירים, ובין המחקר האיכותני. קודם כל שאלת המחקר. במחקר הכמותני אנחנו בודקים הבדלים של קשרים, אנחנו בודקים ניבוי, וכאן השאלות שלנו הן מאוד פתוחות, הן על החוויה, הן על התופעה, אנחנו רוצים להעמיק את זה. סקירת הספרות היא דומה, בשניהם אנחנו חייבים להתבסס על איזושהי סקירה. יש קיצוניים גם באיכותני שאומרים שגם לא צריך על תיאוריה, אבל מומלץ שכן. השערות אין לנו במחקר איכותני. כלי המחקר הם שונים. במחקר כמותני אנחנו משתמשים בשאלונים, במדדים פיזיולוגיים, התנהגותיים, מניפולציות כמובן. ובמחקר איכותני יש לנו את מדריכי הרעיונות, תצפיות, קבוצות מיקוד, יומנים, מסמכים. איסוף הנתונים, במחקר כמותני אנחנו אוספים מדדים, שאלונים, כן, זה משהו כמותני, זה מספרים, ובמחקר האיכותני זה באמת אנחנו מאגדים מילים, אנחנו מחפשים את התמות ברעיונות עומק, בתצפיות, בקבוצות מיקוד, זה האיסוף המרכזי שלנו. והניתוח הוא גם שונה, המחקר הכמותני זה באמת אמצעים סטטיסטיים, כשבאיכותני זה ניתוחי תוכן. הסיכום והדיון הוא דומה, בשניהם אנחנו חייבים לחזור אל השאלות שלנו, לראות
מה המסקנות שלנו, מה אנחנו רואים את זה, איך זה ככה מתיישב עם הספרות. תודה רבה.